ברוכים הבאים לשטח של גלעד. אני נשען כרגע על עץ שנקרא כתלב מצוי. העץ בעל גזע חלק, לעתים הוא מתקלף כשהוא מתחדש, עלים רחבים וגדולים ופירות אדמדמים שמפשילים בסתיו וניתן לאכול אותם. המראה הזה של הגזע ביחד עם העלים והפירות האדמדמים נותנים לעץ מראה טרופי, אך בסך הכל הוא עץ מאוד נפוץ בחורש הים תיכוני. אז ככה, יש פה שתי פירות, אחד, כתום. זה בוסר, ממש אם נאכל אותו הוא יעשה לנו קיבוצים כאלה בפה, לא משהו. ויש לנו פה פרי אדום נוטה לשחור, כבר קצת שחור מדי. וזה פרי יותר בשל, הפירות צריכים להיות אדומים נוטים לשחור, ואז זה סימן שאפשר לאכול אותם. אז נתראה בשבילים, נתראות.